יום הדאושפיזין של אהרון הכהן, היורצייט של הגאון מווילנה, יום גדול לעם ישראל. אנחנו רוצים לדבר משהו מענייני חג הסוכות בסייעתא דשמיא. ידועה השאלה הראשונה מקורה בדברי מדרש ילקוט שמעוני פרשת פנחס, אבל קודם כל נקדים ילקוט שמעוני בפרשת אמור. חז"ל הקדושים שואלים למה הקדוש ברוך הוא קבע את חג הסוכות דווקא בחודש תשרי. הרי הקדוש ברוך הוא ציווה לשבת בסוכה זכר למה שהקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכות כשיצאנו ממצרים. אומרת התורה, בסוכות תשבו שבעת ימים, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם ארץ מצרים. מתי הושיב אותנו בסוכות? רק בתשרי. ישבנו בתשרי ובחשבן ובכסלו ובטבת ובשבט ובאדר ובניסן ואייר וסיוון ותמוז ואב ואלול, וגם היה שני אדרים, אז גם באדר ב' ישבנו. אז למה יושבים דווקא בחודש תשרי? אדרבה, אני הייתי אומר שמתי שהתחילו ענני הכבוד אז צריכים לשבת בסוכה. מתי התחילו ענני הכבוד? בחודש ניסן, ברגע שעם ישראל יצא ממצרים, אז התחילו ענני הכבוד, אז היינו אז צריכים לשבת בסוכה. מה אתה יושב בסוכה בחודש תשרי? מה קרה בחודש תשרי? חודש תשרי זה אחד מהחודשים שבהם ישבנו בסוכות. אז למה דווקא בתאריך הזה? מה מונח בתאריך הזה? זו השאלה שאנחנו רוצים לשאול בסייעתא דשמיא. אז המדרש שואל את השאלה הזאת, נמצא בילקוט שמעוני פרשת אמור, והמדרש עונה תשובה. ונראה את התשובה של המדרש ונעצים את השאלה. העצמת השאלה באה ממדרש אחר, ילקוט שמעוני. עכשיו ילקוט שמעוני הזה נמצא בפרשת פנחס. אמר רבי לוי, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש מחודשי הקיץ מועד. הקדוש ברוך הוא התברך שמו בתוכנית שלו המקורית היה אמור להיות בכל חודש וחודש מהחודשי הקיץ חג, כדי שלא ייווצר מצב כזה שחודש אחד אין בו חג. אז הקדוש ברוך הוא רצה שבכל חודש יהיה חג. איך זה יהיה בכל חודש חג? אומר המדרש, בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון מתן תורה. ההמשך שאני אומר עכשיו כתוב בחידה, במדרש עצמו זה לא כתוב במפורש, אבל רבי דוד אזולאי כך מסביר את זה. בתמוז יום הזיכרון, באב יום הכיפורים, באלול סוכות, בתשרי שמיני עצרת. אני חוזר, שבעה חודשים, שבעה חגים. ניסן פסח, אייר פסח שני, סיוון קבלת התורה, תמוז יום הזיכרון, אב יום הכיפורים, אלול וסוכות, תשרי שמיני עצרת, כל חודש חג. כיוון שחטאו ישראל בעגל, אומר המדרש, נדחו כל המועדים לתשרי. אז יום הזיכרון התחבר ביחד עם יום ראש השנה, יום הכיפורים עבר לעשירי בחודש תשרי, ויום חג הסוכות תתבע בחודש תשרי. רבותיי, אלה הדברים שכותב המדרש. אני רוצה לתת לכם על זה סנסן נוסף. ישנו ספר לא כל כך מוכר, כיוון שהיהודי הזה היה בארצות הברית, אז לכן לא כל כך מכירים אותו בארץ. היה יהודי, קראו לו הרב זאב הוברמן, זה השם שלו. מחבר הספר זאב יטרף, זה מחבר הספר. הספר הזה יש בערך 30 כרכים, כמעט את כל הכרכים יש לי ברוך השם. חלק כבר עזלו מהשוק, עד לא הצלחתי להציג את זה. יש על חמישה חומשי תורה, חמישה כרכים, יש שניים עיונים בפרשיות, שני כרכים, על המועדים יש איזה 10 כרכים, תהילים, יש 3 כרכים, ראש חודש, שני כרכים, תשעה באב יש כרך אחד. בקיצור, יש דברים יפים מאוד. בספר הזה זאב יטרף, המחבר שלו זאב הוברמן, כתב רעיון מאוד יפה על ספר על תשעה באב. ספר על תשעה באב מכיל בערך 480 עמודים. מי שרוצה ללמוד את זה צריך להתחיל אחרי שהוא גומר לאכול את הביצה בליל הסדר, שזה זכר לתשעה באב. מיד אחרי זה בכל המועד הוא צריך להתחיל ללמוד את דיני תשעה באב, כי בספר הזה זה 480 עמודים, אין שם אפילו לא סיפור אחד, לא ציור ולא קומיקס. מההתחלה ועד הסוף זה רק מחשבה, וצריך ללמוד את הפרשיות שלו. הוא עמקן גדול מאוד היהודי הזה, הלך לעולמו כבר לפני 3 שנים, קבור כאן בהר המנוחות. היה יהודי גדול מאוד. אז הרב זאב הוברמן יש לו מאמר שמדבר על המדרש הזה, ושם הוא שואל שאלה מאוד מאוד יפה. שואל הרב זאב הוברמן, ישנה שיטה של רבי דוד אבודרהם. רבי דוד אבודרהם היה אחד מגדולי הפוסקים.
הוא כותב בהלכות תעניות, כותב אבו דהם, שהתענית החמורה ביותר שישנה זה התענית של עשרה בטבת. למרות שכולנו יודעים שתשעה באב זה הכי חמור, למה? כי זה מתחיל מערב קודם ויש לו חמישה עינויים, אז זה הכי חמור. אומר הרב, אומר אבו דהם, לא, התענית היחידה שאף פעם לא זזה זה עשרה בטבת. תשעה באב חל בשבת, נדחה ליום ראשון. 17 בתמוז חל בשבת, נדחה ליום ראשון. צום גדליה חל בשבת, נדחה ליום ראשון. התענית שלא קשורה לעניין הזה זה התענית של תענית אסתר. זה אם חל בשבת אז מקדימים אותו ליום חמישי, זה התענית היחידה שמקדימים, אף על פי שכל תענית אנחנו לא מקדימים, כי הקדום מפורענות הלא מקדימינה. אבל התענית הזאת זה לא פורענות, התענית הזאת זה זכר לתענית שקבע אסתר המלכה. ומתי בכלל קבע את זה? בכלל לא בתאריך הזה. מתי צמו עם ישראל? בכל המועד פסח בכלל. נו, אז מה קשור כל המועד פסח לפני פורים? אז רק זכר לזה, אז לכן מקדימים את זה, לא מאחרים את זה. אומר אבו דרעם, ישנה תענית אחת שאף פעם לא זזה, מתי שהיא נופלת צמים, כולל שבת. אבל אנחנו, זה לא קורה היום בשבת, אבל זה חל לפעמים ביום שישי. תענית עשרה בטבת הפעם לא נדחה. ולמה הוא לא נדחה? אף על פי שאנחנו לא נכנסים לשבת מעונים, אנחנו לא עושים תעניות ביום שישי חוץ מתענית חלום. אבל אין תעניות ביום שישי, כי אסור להיכנס לשבת מעונים, צריכים לאכול לפני שבת. התענית היחידה שאנחנו מתענים ונכנסים לשבת מעונים חוץ מתענית חלום, רחמנא ליצלן, אם מישהו חולם חלום כזה שהוא צריך להתענות בו, אז הפתרון היחיד לישון פחות נחלום פחות, אז ככה לא יהיה. בדרך כלל ביום שישי אנחנו לא כל כך ישנים, אז זה לא כל כך בעיה עם החלומות. אבל תענית חלום אדם צריך להתענות. אומר רבי דוד אבו דרהם, זה התענית היחידה שנאמר עליה בעצם היום הזה. אף תענית לא נאמר בעצם היום הזה. לכן, היות ולא נאמר בעצם היום הזה, אתה יכול לנייד אותה, אם לא ביום הזה, ביום הבא. כאן נאמר, בעשירי לחודש בעשירי, בעצם היום הזה, שמח מלך בבל על ירושלים. איפה נאמר עוד בעצם היום הזה? ביום הכיפורים, בעצם היום הזה, תענו את נפשותיכם. ואם נאמר בעצם היום הזה על יום הכיפורים, אז גם אם זה חל בשבת, מתענים בשבת, כי סימן שאת אומרת בעצם היום הזה, זה לא משנה אם זה שבת או לא, מתענים. אומר רבי דוד אבו דרהם, תקנת הנביאים, בעצם היום הזה שמח מלך בבל על ירושלים, לכן אם זה חל בשבת, מתענים בשבת. כך אומר אבו דרהם. היום זה לא יוצא, אבל זה יוצא ביום שישי ומתענים. אומר הספר זאב יטרף, אתה רואה שלשיטת אבו דרהם זה התענית החמורה ביותר? אם ככה, אז הוא שואל שאלה, אם זו התענית החמורה ביותר, אז למה אין בה את חמשת העינויים של יום כיפור, את חמשת העינויים של תשעה באב, שיהיה איסור אכילה ושתייה וסיכה ורחיצה ונעלת סנדלי סנדה ותשמיש המיטה. כל הדברים האלה אמורים להיות גם בעשרה בטבת לשיטתו של רבי דוד אבו דרהם. אם אתה אומר שזו התענית החמורה ביותר, אז למה אין בה את חמשת העינויים? אומר הספר זאב יטרף, פשוט מאוד, שלא תחשוב שבגלל שתשעה באב הוא הכי חמור, בגלל זה קבעו בו חמישה עינויים. אתה יודע למה קבעו בו חמישה עינויים? משום שבתאריך הזה תשעה באב היה אמור להיות במקור יום הכיפורים. יום הכיפורים, זה מה שהמדרש אומר, היה אמור להיות בתמוז יום הזיכרון ובאב יום הכיפורים. מתי אמור להיות באב? תשעה באב היה אמור להיות יום כיפור. אז חז"ל השאירו את החומרות של יום הכיפורים, השאירו אותם בתשעה באב. אז זה לא בגלל שיש לנו חמישה עינויים בגלל חורבן בית המקדש, כי במקור זה היה אמור להיות יום כיפור. כך אומר הספר זאב יטרף. אני רוצה להביא לו ראיה מפורשת מדברי מדרש. המדרש אומר באיכה, בפתיחה לאיכה, אילו זכיתם הייתם קוראים ביום הזה, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם. עכשיו שלא זכיתם, אתם קוראים כי תוליד בנים ובני בנים ונושנתם בארץ. פירוש הדבר, שאילו היינו זוכים שמה, שלא היינו חוטאים בעגל, אז מתי היה יום כיפור? תשעה באב. הפירוש הדבר, שבמקור יום כיפור היה אמור להיות בתשעה באב. אם ככה רבותיי, אומר לנו המדרש, בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון שבועות, יום הזיכרון היה אמור להיות יום קבלת הלוחות הראשונות. עם ישראל היה לו חירות ממלאך המוות, חירות מן המלחמות, זה היום החגיגה הכי גדולה שיש לעם ישראל. לא היה מחלות, לא מלחמות, שום דבר, רק באותו יום עשו את העגל. אין יום הזיכרון, הוא נדחה לאלף בתשרי.
יום הכיפורים היה אמור להיות יום החגיגה של כניסת עם ישראל לארץ ישראל. אם המרגלים היו חוזרים ואומרים שהארץ הזאת נהדרת, היינו באותו יום נכנסים לארץ ישראל, והיום הזה נקבע לדורות יום הכיפורים. אם עם ישראל לא היה חוטא בעגל, היינו יושבים מתישהו בחודש אלול בסוכות, והיות וזה קרה שעשינו את העגל, נדחו כל המועדים לתשרי. כך אומר המדרש בפרשת פנחס, דרשה של רבי לוי. רבותיי, רוצים ראיה מפורשת לזה? נביא לזה ראיה, למרות שהמדרש עצמו לא מביא ראיה, רב לוי וכולם קופצים עליו מאיפה הוא הביא את זה. אבל אחרי זה ראיתי כמה פרשים, ראיתי לקח טוב, מדרש לקח טוב מביא לזה ראיה, מאוד יפה. בפרשת משפטים זה פעם ראשונה שהתורה מדברת על המועדים. מועדי ישראל פעם ראשונה שהתורה מדברת עליהם, חוץ מפסח שכתוב בפרשת בו, אבל מערכת החגים מופיעה פעם ראשונה בפרשת משפטים. איך קוראים בפרשת משפטים? איך קוראים לחג הסוכות? חג האסיף. חג האסיף. אין פה בעלי קוראים. חג האסיף. לא, אבל איך כתוב בתורה? חג האסיף, ההמשך. בצאת השנה. חג האסיף בצאת השנה, זה פרשת משפטים. מה זה צאת השנה? איזה חודש זה צאת השנה? אלול. תדפדפו, גמרתם משפטים, תעברו תרומה, תצווה כי תיסה. הגעתם כי תיסה, שוב פעם יש פרשת המועדים. וחג סוכות, תקופת השנה. אומר רש"י, מה זה תקופת השנה? תחילת השנה. אני לא מבין, אז מה? מפרשה אחת לפרשה השנייה השתנה המועד. בפרשת משפטים כתוב וחג סוכות צאת השנה, בפרשת כי תיסה כתוב חג סוכות תקופת השנה. אז תחליט, אז זה צאת השנה או תחילת השנה? מה התשובה? בפרשת משפטים היה עדיין לפני חטא העגל. אם היה לפני חטא העגל, אז מה התוכנית המקורית? מתי יהיה חג הסוכות? אלול. לאחר שעם ישראל חטא בעגל, אז כל החגים נדחו לתשרי. אז מתי יש לך חג הסוכות? תקופת השנה, תחילת השנה. במובן טוב מאוד, למה זה עבר? המשך חוכמה הולך הרבה יותר. המשך חוכמה אומר שבהתחלה בכלל לא קראו לזה סוכות, בהתחלה קוראים לזה חג האסיף. רק בחומש ויקרא, בפרשת אמור, בפרשת ראה, שם התורה מתחילה לדבר על חג הסוכות. עד לפני זה בכלל אין סוכות, לא מדברים על סוכות בכלל, מדברים על חגיגה שהייתה מסביב לאסיף. כי כל העניין של סוכות, איך אנחנו נראה מה שהגרו אומר, אבל הוא אומר זה מה שאתה רואה, בהתחלה לא קראו לזה בכלל חג הסוכות. טוב רבותיי, עד כאן הדברים שמופיע במדרש בפרשת פנחס. נחזור למדרש פרשת אמור. איזה פרשה זה השנייה? מה? השנייה. כתוב תחילת שנה. אמרתי, תחילת שנה, סוף שנה כתוב בפרשת משפטים, וכי תיסה כתוב תחילת שנה. אלה הדברים שמופיע במדרש בפרשת, איזה פרשה? פנחס. במדרש בפרשת אמור. אומר, אתה יודע למה נקבע סוכות סמיכות ליום כיפור? נכון, אפשר לשבת כל השנה. אבל מה הסמיכות של אחד לשני? אומר המדרש, פשוט מאוד. אף אחד לא יודע מה נגזר עליו. אף אחד לא יודע. מישהו יודע, בכסל יום חגנו זה חג מחוסה, יום כיפור נחתם עתיק, אף אחד לא יודע מה נחתם עליו, בעזרת השם יום ראשון או שנה רבה, מצירת הפתקים לשלוחים, יוצאים לדרך. כולנו תקווה בעזרת השם שתהיה לנו שנה שכולה טובה. בעזרת השם, לכולם יהיה אך ורק טוב, וכולם יהיה להם שנה מתוקה של תפוח בדבש בעזרת השם. זה בעזרת השם, שכולה נהיה טוב, אף אחד לא יודע. אני הייתי, הלכתי השבוע לבקר יהודי אחד, שלקה בליבו אחרי יום כיפור, תוך כדי הביקור, ראיתי אצלו מתי, ביום שלישי זה היה, תוך כדי הביקור, אצלו במחלקה, עשה דום לב, עשו עליו החייאה, תוך כדי, נמצא אצלו בחדר, אמר, לא מרגיש טוב, תקרא לרופא. קראתי לרופא, מיד, הגלת החייה, 5 דקות, החייה מחודשת. מה, זה כבר, זה לא משנה שעברה, זה כבר מהשנה. מילא תגידו, זה קרה לפני ראש שנה, 10 ימי תשובה. זה כבר אחרי החתימה, זה כבר אחרי. זה כבר בשנה החדשה, בלייף, אתה רואה מה זה, אתה מבקש, נו. נו, ראיתי אחד המפרשים אומר, אתה אומר בראש שנה, ואריה שאג, מי לא יירא? שואלים המפרשים, מה זה אריה שאג? אומרים, ראשי תיבות, אריה, זה אלול, ראש השנה, יום הכיפורים או שנה רבה. אז ראיתי אחד המפרשים שואל, למה כתוב אריה שאג? צריך לומר, אריה ישאג, מי לא יירא? האלול, אלול, ראש השנה, שישאג, מי לא מפחד? אז הוא אומר, ממה שישאג אתה לא מפחד. למה? כי אתה לא רואה מה יקרה. תסתכל בשאג, תסתכל בשנה שעברה, על פי זה תראה מה קרה במהלך השנה, מזה אתה צריך לפחד. מה שקרה בשנת תשע"ח, מזה אתה צריך לפחד. אריה שאג, מי לא יירא? זה הפחד שצריך להיות. טוב, עד כאן. רבותיי, בא המדרש אומר, אתה לא יודע מה נגזר עליך, ויודע אתה לא יודע מה נגזר, אז באו עם חזל ואמרו, תשמע, לפעמים נגזר על בן אדם גלות. גלות זה לא מה שאנחנו מכירים, ללכת לסיביר או ללכת לאונולולו. גלות יכול להיות גלות מקומית.
אם מישהו שכן מלמעלה עושה שיפוץ ודופק לך עם קונגו ואתה לא יכול לישון בבית, אתה צריך ללכת מהבית, אתה לא מסוגל לסבול את הרעש הזה. אתה יוצא החוצה, לאיפה? אתה הולך לחמותך, זה לא גלות. זה גם גלות, נו, מה לעשות? אתה הולך לשם, זה גם גלות. אתה אומר, גלות, אומנם לא כל כך קשה, אבל גלות, אתה צריך לצאת מהבית, זה גם גלות. רחמנא ליצלן, צריך ללוות מישהו לבית חולים. קרוב משפחה שלך נמצא בבית חולים. אתה ברוך השם בריא כמו שהוא, הוא יהודי בן 98. ברוך השם יש לו קצת כאבי בטן, צריך להיות מושפד. אבל הוא לא רוצה לישון לבד, אתה צריך לישון לידו. זה לא גלות. אתה יושן באיכילו, על כיסא, אתה יושב על כיסא, ראש אחורה, נרדם, נרדמת, אחרי 10 דקות באים למדוד חום. ברוך השם, נדעת עוד פעם, אחרי רבע שעה באים לחץ דם, אחרי זה באים כדורים, אתה לא מצליח לא לישון גלות. אמרנו, אם נגזר עליך גלות, אתה יכול לעשות תמרה. אתה יכול לעשות תמרה של גלות. איך אתה יכול לעשות תמרה של גלות? אם אתה נכנס לסוכה, זה גלות, אומר המדרש. נכון? אתה נכנס, זה לא כל כך נעים לישון בחוץ. קומת קרקע זה נעים לישון בחוץ, אתה ישן בחוץ. אני לא יודע פה יש לכם בזה, בבן זכאי. בבני ברק יש חתולות. לא יודע מה יש לכם פה, אני חושב שפה אתם מנותקים. בבני ברק ברוך השם, כל אחד שיושן בקומת קרקע, יש לו כל האושפיזים באים וגם חתולות באו. כולם באים במפורץ יוסף. אני אומר, מי אתה רוצה באמצע הלילה? הבן שלי אומר לי, אבא, אי אפשר לישון פה. אמרתי, יותר טוב באיכילוב. יותר טוב חתולות, לפחות ידידותי לסביבה, אומר. זאת אומרת, זה לא קישטה, הולך הביתה, לאחות אתה לא יכול להגיד קישטה. אומר, בסדר גמור, אמרתי, תשמח, אז אם חס וחלילה נגזר עליך גלות, אם חס וחלילה, אומר המדרש, אתה יוצא לסוכה, מעלה עליך כתוב כאילו גלית. אז לכן הקדוש ברוך הוא יצמיד את זה, כך אומר המדרש, את חג הסוכות ליום הכיפורים, שאם נגזר עליך גלות, יצאת לסוכה, ובזה חיפרת את חובת הגלות. בעזרת השם, יצאנו לסוכה, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם לא יגלה אותנו כל השנה כולה, וכל אחד יהיה בביתו בבריאות איתנה. בעזר השם. נו, מדרש אחד. בא מדרש נוסף, ספר שנקרא, דרך אגב, מספר לכם סיפור. היה בספר נקרא מאיר עיני ישראל. מאיר עיני ישראל זה ספר על מרן החפץ חיים, זכותו תגן עלינו. כותב הספר מאיר עיני ישראל, שהיה שני אחים עשירים בווילנה, אני כבר לא זוכר את השמות שלהם. אחד קראו לו דוד, השני קראו לו משה, את השם משפחה, אני לא זוכר. עשירים גדולים. הם פתחו קופת גמח. גמח. ובגמח הזה הם נתנו לאנשים הלוואות בסכומי עתק. באמת, הם היו אנשים עמידים מאוד, ונתנו הלוואות בסכומי עתק. והם לבד, הם לא נתנו לאף אחד להתעסק עם זה, רק הם בעצמם. הם רצו לעשות חסד שבגופם, אז רק הם בעצמם עשו את זה. בקיצור, הם פתחו גמח, והגמח עבד פעמיים בשבוע, שני וחמישי משבע עד תשע. כל אח היה לו שולחן, קיבל אנשים, אמר, כן, מה אתה צריך? אומר, 1,000 שקל לחתן את הילדים, 1,000 רובל, כמה אתה יכול לשלם? עשו איתו חשבון, 20 רובל לחודש, עשו איתו, חתמו איתו וזה, הוראת קבע, וככה חתמו, עבדו. אמר, צורכי עמך מרובים, בן פורת יוסף, השמועה הזאת שיש גמח שנותן הלוואות, פשט, לא הספיק הזמן הזה, בין 7 ל-9, לא הספיק, החליטו להוסיף עוד יום, שני, שלישי, חמישי. נו, ברוך השם, התפשט השמועה, גם זה לא הספיק, אז היה שני, שלישי, רביעי, חמישי, בין 7 ל-9, גם זה לא הספיק. אז אמרו, יהיה בין 7 ל-10, נו, ברוך השם, אז כבר 3 שעות, גם זה לא הספיק. החליטו האחים שהם פותחים גם ביום ראשון. אשתו של אחת מהם אמרה, בחיים לא אומר, אין דבר כזה יום ראשון אתה לא בבית, אין דבר כזה. למה? אתה לא בבית אף פעם. חוץ משבת אתה לא בבית אף פעם. למה? אתה קם ב-5 בבוקר, הולך לשיעור לפני התפילה, ב-6 אחרית, ב-7 אתה כבר הולך לעבודה, אתה חוזר בחדרה ב-7 בערב ישר לגמח, אתה מגיע שם, אתה נמצא ב-10, אף פעם אתה לא סוגר ב-10, תמיד יש לך עוד כאלה שישבו ועד שכותבים את הצ'קים, זה 10 ו-20, אתה יוצא, מתייעצים איתך ב-3 אנשים, אתה בא ב-11, אני ישנה, הילדים ישנים, אתה בא, שם את הראש ב-11, שותה קפה, הולך לישון, ב-4:30-5 אתה קם, אתה נראה אותך, בשבת אני רואה אותך. אז אומר, אדוני, אז תלך בשבת, תבוא בשבת, אל תגור בו בכלל, תלך תגור במפעל שלך, לא יקום ולא יהיה. זהו, לא מוכנה. לא מוכנה בשום פנים ואופן. נו, איזה בעל כשר עושה רצון אשתו, מה עושה? קיצור אמר, הוא ישאל את החפץ חיים, מקובל עליי חפץ חיים? אומר, מקובל, חפץ חיים, מה הוא אומר, קדוש של יום, השרף, מי יתחיל איתו? אמר, שבוע הבא חפץ חיים בא לפה, לבילנה, נדבר איתו, בבקשה. היא בטוחה שהחפץ חיים יגיד לו, מה, אישה צודקת, מה, אין ספק בכלל. יופי, אתה תגיד לו את כל הדברים, תגיד לו שאתה אברהמים לא בא ותסאו, אני אספר לו הכל, תאמיני לי, אני לא אקחת שום דבר. מה שאת אומרת אני עושה, יופי, כך היה. חפץ חיים הגיע לוילנה לדרוש בענייני טהרת המשפחה, הוא הגיע אחר הצהריים, יהודי ישיש, בא ברכבת מרדין עד וילנה, עם קרקרה לקחו אותו מהתרנת רכבת עד המקום, בא הרוס, והמשפחה לא רצה לתת לו לישור, אמר, אם לא, הוא ייסע לבד. קיצר הגיע, דיבר בפני 6,000 איש. בלי מיקרופון, יודעים מה זה 6,000 איש בלי מיקרופון? חופץ חיים נמוך קומה, מי שרואה את התמונות שלו כזה נמוך, איך יצא לו קולות 6,000 איש ששמעו אותו פלא מופלא, מה עם הדר סיני? קולו של הקדוש ברוך הוא הולך מסוף העולם ועד סופו.
קיצר, הגיע ושני האחים האלה, היות והם היו עמידים מאוד, ניסו לזה, אמרו הגבאים, אדוני, אין מה לדבר. חופץ חיים, אין לו כוח, לא לענות תשובות, לא לשמוע שאלות, הוא בא לפה לדרוש, חוזר הביתה, אתה רוצה, תבוא לרדין. אמרו, רבותיי, זה שתי דקות, זה לא, אנחנו לא הולכים, זה שתי דקות, שאלה קצרה, קיצר, פרוטקציות עם מין השמאלה, אמרו להם. בבוקר שהוא מקפל את התפילין, לוקח לו בערך 6-7 דקות שהוא מקפל את התפילין, תוכלו לדבר איתו. אחרי שהוא גומר לקפל את התפילין, ישר לכרכרה וחזרה תחנת רכבת. קיצר, נכנסים, החופץ חיים חולץ את התפילין של ראש, מכניס בקופסה, מתחיל לגלגל וניגשים אליו, אומר, כן, שאומר לכם, מי אתה דוד, מי אתה משה, ברוך השם, שאומר לכם. הוא אומר, אתם נראים לי אנשים של צורה. היום בתפילה עלה לי שאלה, אולי תענו לי תשובה. הוא שואל אותם, אתם באו לשאול אותו. הוא אומר, מה יש לרב שאלה? כן, הבינו שפתאום כנראה החופץ חיים רואה שהם גדולי עולם, אפשר לשאול אותם שאלות. היום בבוא חשבתי באמצע מזמר לדוד. אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. למה דוד המלך מחפש שטוב וחסד ירדוף אחריו? למה צריך לרדוף אחריו? למה צריך לרדוף אחריו? אומרת, אך טוב וחסד ירדפוני, ששום דבר לא ירדוף אחריו. מה צריך לרדוף אחריו? מישהו אוהב שמישהו רודף אחריו? מה זה לא חנות שקונים ירדפו אחריו? מה, למה צריכים לרדוף אחריו? שאלה יפה, אומרים לו הצדיקים האלה, אומרים, באמת לא חשבנו על זה, באמת, שאלה יפה. הוא אומר, מה אתם עונים? הוא אומר, לא יודעים, אבל באמת. אז הוא אומר, אני אגיד לכם מה חשבתי. אולי תגידו לי אם זה נכון או לא. לפעמים נגזר על הבן אדם שירדוף אחריו משהו. מס הכנסה, מס רכוש, שכנים, חמותו, כל מיני דברים. רודפים אחריו. אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, אם נגזר עליי שירדוף אחרי משהו, עדיף שיהיה טוב החסד. שטוב החסד ירדפו. מה למשל? אומר, אחד פותח גמח. אנשים רודפים אחריו כל הזמן, תביא, תביא, תביא. הוא אומר, אני לא רוצה לפתיר, מספיק, מספיק לי יום אחד, מה צריך יום אחד? הוא אומר, תשמע, עדיף שירדפו אחריך ולא מס הכנסה. אם אין לך מס הכנסה, אז הוא אומר, אז מיל, אתם רואים, אומר, אדם דומה תמיד המלך, אם כבר נגזר עליי שירדוף אחרי משהו, השירדוף אחרי טוב החסד, זה מה שירדוף אחרי. נו, מה רציתם לשאול? אמרו, אין לנו כבר מה לשאול. נגמר השאלות, ברוך השם, הכל מובן. החופץ חיים בא עם שאלה מוכנה. אמר להם תשובה, הכל בסדר גמור. הוא אמר לאשתו שיגיד לו הכל. הוא אומר, לא צריך להגיד הכל, הכל בסדר גמור. אתמול בערב ראיתי בחופץ חיים, סתם דבר יפה. חופץ חיים בא, איזה יהודי אחד. יהודי מרדין, הגיע יהודי פשוט כזה, אמר לחופץ חיים. חופץ חיים נתן דרשה בסעודה שלישית ברדין. אמר, רבותיי, אין מושג כזה שיהודי לא לומד גמרא. אין דבר כזה שיהודי עוזב את העולם הזה בלי גמרא. קיצר, היה שם איזה יהודי אחד, יהודי פשוט, פשוט שבפשוטים, הפעם לא למד בחיידר, הפעם לא למד בישיבה ולא בבית ספר. גדל כמו שגדלו לפני 150 שנה, אנשים גדלו בבית, ואבא בגיל 5 כבר לקח אותם לעבודה, והלך לחטוב עצים ביער. קיצור, יהודי פשוט. שמע את הדרשה, בא לחופץ חיים בשברון לב, אומר, רבי, אני כל יום גומר את התהילים, כל יום. חוזר מהעבודה 4 אחרי צהריים, לוקח את התהילים, דוד המלך, שעתיים וחצי לוקח לי תהילים, אומר אותו במתון, לא יודע חוץ מזה שום דבר, שום דבר מכל מי, לא יודע שום דבר. רבי אומר, שאני אלמד גמרא? אומר, כן. אומר, איך אני אלמד גמרא? לא יודע איך פה מבוטחים את זה. לא יודע אם זה פתוח מהצד הזה, מהצד הזה, וזה ארמית, וזה גם אותיות קטנות, ותהילים יש לי גדול. אומר, לא, לא, מה? אמר חופץ חיים, אין ברירה, אתה חייב ללמוד גמרא. איך אני אומר? תיקח עברותה. אומר, מי ילמדתי? אני אהבל. אומר, תשלם לו. אם תשלם לו, לא תהיה אהבל. כי לא תשלם כסף בלי להבין, נכון? יופי. החופץ חיים אמר, החופץ חיים אמר. לקח, עברו זה כל יום שעתיים וחצי, אומר, או תהילים או גמרא. אז אין תהילים. החופץ חיים אמר, גמרא, גמרא. לקח, עברו אותה, שילם לו כסף, למד חודש שלם דף גמרא. חודש שלם דף אחד גמרא. למד, שכח, למד, שכח, למד, שכח, למד, שכח. עד שנכנס, ממתי קוראים משמע בערבית, משעה שהכהנים חסיון בכור בתרומתן, הסוף השמורה הראשונה, דברי. נכנס, חזר, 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 אחרי חודש, גמר דף גמרא. הוא גומר למוד דף גמרא, עושה לעצמו חשבון. אתה יודע מה זה? 30 יום לא אמרתי תהילים. יכלתי לגמור 30 פעם את כל התהילים. מה יצא מדף אחד גמרא? מה יצא? כולו דף אחד גמרא 30 יום, שעתיים וחצי ביום. מה הרווחתי? הוא בא לחופץ חיים. אמרו לו, שאלת חופץ חיים, הוא אמר לך לעשות. שאל אותו, הוא בא לחופץ חיים. הוא אומר, חופץ חיים, אתה אמרת לגמור גמרא, חודש לקח לי דף שלם, לא אמרתי תהילים, בזמן הזה יכלתי להגיד 30 פעם, מההתחלה ועד הסוף 150 מזמורים, מה יצא מהתהילים האלה, מה יצא מהדף גמרא הזאת? אז חופץ חיים אומר לו, תשמע, הוא אומר, זה לא דף אחד, זה 100 גמרא. אומר, חופץ חיים, לא 100, דף אחד, דף. אומר לחופץ חיים, 100.
דף אחד, צועק לחופץ חיים באוזן, הוא חושב שחופץ חיים לא שומע כבר. דף אחד, דף. הוא אומר חופץ חיים, מאה. הוא החליט שחופץ חיים לא שומע, לקח דף גדול, כתב עליו מספר אחד כזה. אחד. הוא שם, חופץ חיים שם לו אחד. הוא אומר חופץ חיים, מאה. אז הוא החליט שהחופץ חיים גם לא רואה. לא שומע, עכשיו הוא גם לא רואה. בוא חשב, נגמר. קיצור, לא רואה ולא שומע. הוא לא אומר, מה אני יכול לעשות? הוא עוד כן נחמחנו, מה? הבן אדם לא שומע, לא רואה. מה נעשה איתו? קיצור, אומר שם על אחד המשבקים שם בזה, אומר לחופץ חיים, הוא לא מבין מה אני מדבר איתו. אתה מדבר איתו, אולי אתה, אולי זה הוא. הוא בא לחופץ חיים, אומר, היהודי אומר שהוא דף אחד במקום 30 תהילים. הוא אומר, אחד. הוא צריך אומר, מאה. לא מבין. קיצר, הגבה אומר לו, הוא לא מבין מה הרבה אומר, מה הרבה אומר. הוא אומר, משנה מפורשת. יפה אחד בצער, ממאה שלו בצער. אז זהו, למד מאה דפי גמרא. אז מה אתה רוצה? גם שומע וגם רואה. זה הכל. הכל בסדר גמור. אומר נכון, שאתה אומר תהילים, זה לא בצער. אבל דף גמרא שקשה לך, למדת אותו, לא למדת דף אחד. למדת מאה דפי גמרא, זה מה שכתוב כאן. אז זה לא דף אחד. מאה דפי גמרא זה בסדר שבזבזת. שם אתה אומר 30 פרקי תהילים, 30 פעם, כאן מאה דפי גמרא. יפה אחד בצער, מאה שלא בצער. נחזור בחזרה למדרש, אומר המדרש, אתה הולך לסוכה, גלות, מספר אחד. בא המדרש, בא ספר שנקרא ארוך השולחן תפרש חפי, ואומר, אתה יודע למה אנחנו נצאים לסוכה? להראות את האהבה הגדולה שיש לקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל. אהבה גדולה, איפה האהבה הגדולה הזאת נמצאת, איפה האהבה הגדולה? אומר, תראה, בדרך כלל שבן אדם יש לו מה שנקרא יחסי מריבה עם מישהו, הוא לא ביחסים טובים איתו, הוא עשה לו איזה עוולה, הוא לא רוצה לדבר איתו, לא רוצה להתקשר איתו, אומר, בוא, עזוב אותי, עזוב, אתה יודע מה, עזוב אותי, לא רוצה לראות אותך יותר. עכשיו בא אחד ועשה ביניהם שלום. עשה ביניהם שלום. נו, אז תגיד, השלום הזה הופך אותך להיות החבר הכי טוב שלו? לא, זה שמה שנקרא הסכם מלוחמה, אתה לוחס לו את היד, בבוקר צרות לו את הכנסת, אתה אומר שלום, אתה מחכה שהוא יצא ראשון, כדי שלא תראה את הפרצוף שלו. גם אם אתה לא רב איתו, אתה לא הופך להיות החבר המספר אחד שלו. בסדר, אומר, אתה שומר מרחק. ללכת להתפייס איתו, שאתה מתחבק איתו, אחרי שרבת איתו? איפה יש דבר כזה? אומר רש"י ערוך השולחן. איש ואישה שרבו ביניהם, והבעל עזב את הבית. זה היה פעם, היום אין דברים כאלה, אבל פעם היה דברים כאלה. האדם רב עם אשתו, עזבה את הבית, הוא עזב את הבית. אם נכנס מישהו יתערב, עשה שלום בית. נו, אז מה, מחרת הם כבר הולכים ביחד? אז לא, עד שזה לוקח, לוקח זמן, זה כמה חודשים, הולכים ייעוץ חיצוני וייעוץ פנימי, וישנם כאלה שיועצים שצריכים להתפרנס מזה, הם הפעם לא סוגרים את התיק הזה. הם משאירים אותו כל הזמן על אש קטנה כדי שיוכלו להתפרנס. הם לא יעשו שלום סופי. אם יעשו שלום סופי, לא יבואו כת פציינטים. הם שומרים את זה על אש קטנה שיוכלו עליה להתפרנס. בקיצור, זה העניין? נו, אז אומר שלום, יש שלום? אומר הספר אורך על שולחון, בוא תראה מה הקדוש ברוך הוא עשה. נתן לנו את החג של חג הסוכות להראות לך כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. למה אוהב אותנו? תראה מה זה. ביום כיפור עמדת לפני הקדוש ברוך הוא והתוודת, ריבונו של עולם, אשמנו, בגדנו, גזענו, ברנדופי, תראה מה עשינו. זה אמרת 10 פעמים, ואחרי זה אמרת על חטא שחטאנו לפניך, ואחרי זה אמרת, רבותיי, מה אתה אומר לקדוש ברוך הוא? אתה לא משקר, נכון? אתה מדבר לקדוש ברוך הוא אמת, אתה אומר, ריבונו של עולם, זה התיק שלי, זה מה שעשיתי. זה מה שעשיתי, אני תמיד אומר, אם זה היה עולה 10 שקל, כל פעם שאדם דופק על החזה, 10 שקל, תאמינו לי, חצי היו חופשים, מה יש להם, מה אין להם. אנחנו דופקים על החזה בלי חשבון, כי אף אחד מה אכפת לך, לא עולה כסף. אז תדפוק דם צפרדי הכינים, מה אכפת לך מה אתה דופק? אם כל דבר שהיינו אומרים שעשינו היה עולה 10 שקל, 10 שקל, לא הרבה, לא אמרת לך 100 שקל. 10 שקל היה עולה, היית כבר מראש חודש הבודק, רגע, לא, מה זה תיאטנו? תיאטנו מי זה בכלל? גם תאבנו, גם תאינו, גם תיאטנו, בטף דחפו לך שלוש ביחד, אומר, מה זה התיאטנו הזה? תיאטנו זה לא שלי, זה מישהו מהגלגול הקודם בכלל, מה זה העסק שלי? הורדת אותו, על המקום ירד לך כמה? כמה עשרות שקלים, בבת אחת ירד לך 250 שקל, נו, אז למה שלא תעשה חשבון? אף אחד לא בודק מה אומרים בכלל, למה? תגיד לי, מה זה תיאטנו? הוא אומר, תיאטנו, מה אתה שואל מה זה תיאטנו? זה בבפנים של התיאטנו, מה זה? הוא לא יודע, זה תיאטנו, ברוך השם. הוא לא יודע אפילו מה זה, אתה שואל אותו, הוא דופק על החזה כבר 50 שנה, אתה שואל אותו 50 שנה, מה זה תיאטנו? הוא עושה עם היד חזק ככה, תיאטנו. אבל הוא לא יודע מה זה. אז מה אתה דופק? הוא אומר, על דעת המקום ועל דעת הקהל, אני דופק, מה? זה בסדר גמור, אם אנשי כנסת הגדולה דפקו, אם הם יודעים לדפוק, גם אני דופק. כלל הבית איננו, כן, קיצור. מגיע היום הזה, התוודת, אמרת לקדוש ברוך הוא, אני לא בסדר. מה אמרת? הנשמה לך והגוף שלך, הגוף הזה ריבונו של עולם הוא שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, אם זה אוטו שלי, איך אתה יכול לקחת לשים בו סולר במקום בנזין?
אתה יכול לעשות דבר כזה, להכניס סולר בקומזין. אני אמרת לך, זה האוטו שלי, נתת לך הוראות איך משתמשים בזה. כל פעם שנגמר הדלק, שים דלק פעם ב-2000 קילומטר, תעשה טיפול, 20 אלף קילומטר, תעשה טיפול, תבדוק שמן ברקס. נתתי הוראות איך מטפלים ברכב הזה. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אני לא מרשה לך לעשות עם האוטו הזה הובלות בכביש מקורטה, רק בכביש ישר. אמר הקדוש ברוך הוא, נתת לך את הגוף, תסתכל מה שאני מרשה לך להסתכל, ותדבר מה שאני מרשה לך לדבר, ותשמע מה שאני מרשה לך לשמוע, ותעשה ככה וככה, זה הטיפול שצריך לעשות. אם אתה לא עושה את זה, למה אתה חושב שאני אתן לך שנה חדשה? למה? תסביר לי למה. למה? אתה הולך להשתמשת עם הרכב איפה שאסור להשתמש, עשית בדיוק מה שהפך מה שאמרתי. אז אנחנו באים בראש השנה, אנחנו לא מבקשים להמשיך עם אותו אוטו. בראש השנה כבר עבר 3 שנים, תחליף את האוטו. מבקשים שדרוג, עושים כבר צ'יפ. מה קרה? אתה עבר כבר 5 שנים, ריבונו של עולם. לא מגיע לי להחליף האוטו, מה קרה? אנחנו תמיד באים מבקשות חדשות לשיפור תנאים. אומר הקדוש ברוך הוא, מגיע לך? הרי אתה מתוודה בראש השנה ואומר, ריבונו של עולם, אני לא התנהגתי כמו בן אדם. אומר הספר ערוך השולחן, כל בן אדם שיש לו סכסוך עם מישהו לוקח חודשים עד שהוא מתפייס איתו. אבל הקדוש ברוך הוא לא ככה. הקדוש ברוך הוא ביום כיפור התפייס איתך והוא מזמין אותך כבר לסוכה. שמאלו תחת ראשי, אומר האריה הקדוש, שמאלו זה ימי הדין, שמאל זה מידת הדין. מגיע חג הסוכות וימינו תחבקני. מה זה ימינו תחבקני? כשאתה מחבב מישהו בחיבוק, איך אתה מחבק אותו? יש לך שני תפנות כהלכתן והשלישית אפילו טפח, אתה מחבק אותו, זה הסוכה כשרה. וימינו תחבקני, יש לך שני צדדים, יש לך כהלכתן והשלישית אפילו טפח. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא, אני רוצה להתחבק איתך. איך להתחבק איתי? הרי לפני חודש עשיתי כל כך הרבה עבירות. איך תתחבק איתי? להראות את החיבה הגדולה של הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל, שלא תחשוב שאתה דחוי מהקדוש ברוך הוא. אומר הספר ערוך השולחן, לכן מיד לאחר יום הכיפורים, אחרי שהתפייסנו עם הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא, בוא תעשה חג הסוכות, תראה כמה אני אוהב אותך, כמה אני מוכן להתחבק איתך. זה החג הזה שבא מיד לאחר יום הכיפורים. אלה הדברים של ערוך השולחן. בא הטור ואומר דבר נפלא ביותר. אתה יודע למה חושים בסוכה? אומר הטור תפרש חפי, בעבר לא היה מעבררים, לא היה מזגנים. יש פה אנשים מבוגרים, לפני 70 שנה מישהו היה לו מזגן בבית, למישהו היה מעברר בבית, מקרר לא היה בבית. כשאני הייתי ילד, עוד הייתי ביום שישי הולך להביא הביתה קרח, היה מפעל לא רחוק מהארון שלי, מפעל לקרח. הייתי עולה ברחוב רשי בבני ברק, היה מפעל לקרח. אם לא היה שם היינו הולכים לסוקולו בבני ברק, היה מפעל לקרח. והיינו מכניסים את זה במקרר למטה, או שהיה בתוך האמבטיה, היינו צריכים לעשות איזה שמחה. מה השמחה? היה משהו לשתות חוץ ממים ובירה. בירה זה היה משהו לעשירים, בירה לבנה, היה רק לאי סוסייטי. בירה שחורה זה היה קלאסי לכולם. נו, מי היה פעם השקעות? אני אומר לילדים שלי, אני עוד זוכר שלקחתי קרח, הם שואלים אותי אם הייתי אסכמוסי. לא מבינים בכלל, מה אפשר לחשוב כמה שנים אחורה, כולו מה? לא מבינים מה אתה מדבר איתם בכלל. לא היה מסגן, לא היה מעברר, המעברר היחיד היה ככה, שעשית ככה. זה היה מעברר היחיד, כולם לקחו דפים וכל הזמן ישבו ככה בבית הכנסת, עשו ככה. מי המעברר? לא היה מעברר. יום כיפור, 50, 9 באב, 50, מנדחר שמי מסגן, היום מישהו בלי מסגן. אתה בא למסור שיעור, אין מסגן, אומר אדוני, אני לא בא שיעור, אני לא יכול, אני הולך להתעלף. מה להתעלף? מה קרה? לפני 60 שנה מישהו היה מסגן, למדנו בבית ספר, היה מסגן. מה, כולם טפטפו וכתבו עם הטפטופים ביחד והכל. אומר, שמע, היום מתקרב החור של האוזון. אומר, איזה אוזון, איזה נעליים. לפני 70 שנה לא היה חור באוזון, אותו חור היה כל אותו דבר. רק מה, אנחנו דור מתפנק, הכל פינוקים היום. היום מושג כזה של טרחה יש לך? אף אחד לא רוצה להזיז אצבע. היום לא מדליקים חשמל, הכל מהאפליקציה. יושבים על המיטה ועושים צ'יק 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 וזהו, והיה עבר השם על פונו, מדליקים את החשמל, אף אחד לא קם מהמיטה, אבל לקום מהמיטה, השתגעת מגח. הדום הזה זה הדור שכולם שוכבים, הכל בשכיבה, שום דבר לא זז, ברוך השם. ולכן, אומר הטור, פעם אנשים היו באים אחרי צהריים מעבודה, מקלחת בבית לא היה, היו הולכים לבית מרחץ, היו מתרחצים, ואחרי זה באים אחר הצהריים, יושבים בסוכה בחוץ, וכל בית היה מחוץ לבית, אז לא היה בית של קומות. המקסימום היה בית ועלייה, זה הכל, לא היה בית רבי קומות, היה שתי קומות, זה המקסימום שהיה. היו עושים סוכה בחצר, ואנשים יושבים בחצר, זה מה שהיה. אומר הטור, אם אתה יושב בסוכה בניסן אייר, סיוון, תמוז, אב אלול, אף אחד לא יודע שאתה יושב בסוכה, זכר לענני כבוד. למה? כי כולם יושבים בסוכה. למה? הולכים לנוח. אבל עכשיו הוא אומר, כשאתה בא בחודש תשרי, שכולם מקפלים את הסוכות, ואתה, מה אתה עושה? יוצא החוצה, זה סימן שישר תהיה בסוכה, זה איך ליציאת מצרים. עד כאן הדברים שכותב הטור. בא הגאון מווילנה, בא על ההילולה של היום, אומר הגאון מווילנה, פשט חדש, אור חדש על ציון תאיר. אומר הגאון מווילנה, אתה יודע למה חושבים בתדווה בחודש תשרי, אתה יודע למה? סיבה פשוטה מאוד. ביום
שעשו עם ישראל את העגל, 17 בתמוז הסתלקו ענני הכבוד. הלכו ענני הכבוד, למה? כיוון שענני כבוד באו בשחותו של אהרון הכהן, כמו שאת הגמרא מסכת תענית דף ט', באו בשחותו של אהרון הכהן. כיוון שעשו את העגל, הלכו ענני הכבוד. מתי הם חזרו? משה רבינו היה פעמיים במרום. י"ח בתמוז עלה, חזר בכ"ט באב, עלה בלמד באב, חזר ביום הכיפורים. אחרי 80 יום חזר עם הבשורה של סלחתי כדבריך. למחרת יום הכיפורים, אסף משה את כל ישראל ומה אמר להם? כל פרשת ויקל, אומר רש"י למחרת יום הכיפורים, מה אמר להם? וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת, חלת וארגמן, תולעת שני. כולם להביא תרומות למלאכת המשכן. עם ישראל שמע את הבשורה, בשני בקרים הביאו תרומות למלאכת המשכן. הם הביאו לנדבה בבוקר בבוקר, בשני בקרים הביאו תרומות למלאכת המשכן. מתי זה היה? אומר הגאון מווילנה, י"ב י"ג תשרי. בי"ד העביר משה רבינו כל במחנה לא להביא יותר תרומות למלאכת המשכן. למה? המלאכה הייתה דיים והותר, יש רזרבות. אמרתי את השיעור הזה ביום שלישי בפתח תקווה, ניגש אליי גבאי בית כנסת, אומר מאיפה לקח משה רבינו את העניין הזה לא לקחת תרומות יותר. הוא אומר, אני עכשיו עושה שיפוץ בבית הכנסת, אוסף כסף למזגנים, יש לי כבר 7,000 שקל רזרבה ואני ממשיך לאסוף. מה זה המלאכה דייה ביותר? לא להביא יותר, למה לא להביא יותר? מה, יתקלקל המזגן, יעשה עוד פעם מזבית, עכשיו אין מזגן, כולם באים ואומרים לי, דוד, אין מזגן. אומר, אתה אין כסף, אין מזגן, תיתן כסף. וכך אני עושה, בעזרת השם, עד שאני לא לוקח כפול מכמות הכסף שאני צריך למזגנים, אני לא משפץ. למה? שיהיה פעי, זה דבר שון, מה שבטוח, בטוח, מה? משה רבי למה לא לוקח יותר, למה לא לוקח יותר? שאלה של גבאי. אמרת לו, תשמע, אם אתה שואל כזה אגרסיבי, זמן שיש לך גם תירוץ. כזה בלהט, אומר, כן, יש לי גם תירוץ. מה התירוץ? אומר, תראה, אני לוקח, עד רגע שיש לי כסף, אני מכניס בחשקומת בבנק, וזה הכל, לא לוקח איתי הביתה כלום, מיד בבנק, החשבון של בית הכנסת, וזהו. עם ישראל נתן תרומות במדבר, זה לא כסף מזומן, מה זה? זהב, קילו זהב שוקל, טונות של זהב. מי יסחוב את זה, הוא אמר? מי יסחוב את זה? מי יסחוב את זה? אמר משה, אני אוסף עוד 8 טון זהב. מי יסחוב את זה? הלווים, אחים שלי, אומר. אני אסחוב כדי שאחים שלי יקרו על הגב שלהם? אבוא בן אדם לחברו. אמר משה רבנו, לא צריך, לא לוקח. לא צריך, לא לוקח. אז אומר, לכן השתנה, היום זה כסף מזומן, אתה יכול לקחת עוד, זה לא בעיה. כך אומר, זה לא בן אדם לחברו, אפשר לקחת עוד. ביום י' ד' בחודש תשרי העביר משה רבנו כל במחנה, והמלאכה הייתה דיים ויותר, לא להביא יותר. אומר הגאון מווילנה, וביום ט"ו בחודש תשרי, מסר משה רבנו ידי עושי המלאכה לעסוק במלאכת המשכן, ואז חזרו ענני הכבוד. ולכן אנחנו יושבים בסוכה, בתאריך הזה, זכר לענני הכבוד. עד כאן דברי הגאון מווילנה, פשט נפלא ביותר. רבותיי, אם ככה למדנו למה יושבים בסוכה בט"ו בחודש תשרי, כי אז חזרו ענני הכבוד. אומר המשך חוכמה, בוא ותראה. יוצא שענני הכבוד האלה זה סימן שמה שנמחה לעם ישראל על חטא העגל, כי כל זמן שחטאו בעגל לא היה ענני כבוד. באותו רגע שהקדוש ברוך הוא אמר לעשות את המשכן, חזרו ענני הכבוד, זה סימן שמה שמחלו על חטא העגל. אומר המשך חוכמה, בוא ותראה, בתחילה בפרשת משפטים, פרשת כי תישא, קוראים לחג הסוכות בשם חג האסיף. החל משם הוא נקרא בשם חג הסוכות. למה? זכר לזה שהקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכות ביציאת מצרים. אומר, אם זה זכר לזה, אז למה אתה לא מתחיל בהתחלה חג הסוכות? אומר, כי בהתחלה לא עשו לזה זכר. למה לא עשו לזה זכר? כי בהתחלה זה היה חלק מהיציאה של עם ישראל ממצרים. כיוון שזה הסתלק וחזר בחזרה, עוד לזה, לכן אנחנו יושבים בסוכה. עד כאן דברי המשך חוכמה, מביא את זה בפרשה סמר. רבותיי, אחרי שלמדנו את כל הדברים האלה, אני רוצה לומר לכם חידוש עצום. באמת, אני ראיתי את זה השנה בסייעתא דשמיא, והאמת היא שראיתי את זה פעם ראשונה ביום הכיפורים, אחר הצהריים, היה לנו הפסקה של 3 שעות, אז היה זמן, ברוך השם, לשבת וללמוד בשקט, אז ראיתי את זה ביום כיפור, זכות היום הקדוש הזה בסייעתא דשמיא, גיליתי דבר פלא. רבותיי, ישנה הלכה, אני תמיד חשבתי שזה חסידות. חסידות, אני מתכוון, זה כתוב בספרי החסידות, ראיתי את זה בחקלי צחוק, ראיתי את זה בספינקר, ראיתי את זה בכמה ספרים. שגוי אסור לו להיכנס לסוכה. כן? חשבתי שזה חסידות. שנה שעברה בכל המועד סוכות ראיתי כף החיים. ספר הלכה, לא ספר חסידות, ספר הלכה, אומר כף החיים, אל תכניס גוי לסוכה. כל אומר כף החיים. למה? שאלתי את עצמי, לא הבנתי למה. בית כנסת מותר לגוי להיכנס? מותר לגוי להיכנס לבית הכנסת? יופי, אז למה שיש לו להיכנס לסוכה? מה קרה? מה, הסוכה יותר קדושה מבית כנסת? מה קרה?
אומר כף החיים, אתה לא מכניס גוי לבית כנסת. לאשכנזים יש פיוטים, מעט מאוד אומרים איזה פיוטים ש, שרק קהילה אחת באשכנזים נוהגים אותם, שם כתוב, ולא יבוא גוי במבואותיה, לא יבוא עקום במבואותיה. וישבתי וחשבתי לעצמי, שנה שעברה בחג הסוכות, למה? למה אסור לגוי להיכנס? אז התשובה שעניתי לעצמי, פשוט, למה? כל ענני הכבוד האלה היו למי? לעם ישראל. מי לא היה תחת המטריה של ענני כבוד? ערב רב לא היו בתוך זה. ערב רב לא היו בתוך זה. אז מילא, אתה מבין, אם אנה זכר לענני כבוד, מה יש לגוי להיכנס לתוך הסוכה? זה זכר לענני כבוד. אז הם היו בחוץ. לא רק הם, גם שבט דן לא היו בתוך ענני כבוד. למה? חתו בהם, היה להם פסל. פסל מיכל, לא נתנו להם להיכנס לתוך ענני כבוד. יוצא שגוי לא שייך לענני כבוד. אז אתה תכניס אותו לסוכה. ככה עניתי לעצמי. זה רק למען דובר שיש לו לכבוד. כן. למען דאמר סוכות ממש, יופי. אז יש לי תשובה נוספת. ידעתי שמישהו יעיר את זה פה. התשובה הנוספת היא, בואו ניקח גמרא, מסרת עבודה זרה בדף ג'. אומרת הגמרא, מסרת עבודה זרה בדף ג', כתוב בחז"ל, שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא בא ואומר, כל מי שעשה מצוות יבוא ויקבל את השכר. באים כל האומות ואומרים, מגיע לנו שכר, אומר הקדוש ברוך הוא, למה, מה עשיתם? כל מה שעשיתם לצורך עצמכם עשיתם. טוב, תן לנו מצווה אחת, נקיים אותה. אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, ניתן לכם סוכה ותקיימו. מצווה קלה יש לי וסוכה שמה, לכו תקיימו את המצוות. סוכה קלה, נו, בראבו. שואלת הגמרא, ולמה נקרא מצווה קלה? אומרת הגמרא, שאין בה חיסרון כיס. אין בה חיסרון כיס. אני לא יודע מה להגיד לכם. אז סוכה לא עולה כסף? אולי בן זכאי גם עולה כסף. פעם לא עלה כסף. למה לא עלה כסף? מה, גרש, משהו? פסולת גורם ויקב. ומה עשו את הדפנות? לא עלה כסף, אתה אומר. עכשיו מה? עכשיו עולה כסף, נכון? הבן שלי בא הביתה לפני יום כיפור, אומר, אבא, הוא תמיד תולה את הקישוטים בסוכה. אומר, אבא, לא צריך לתלות קישוטים יותר. למה? אומר, מוכרים עכשיו בדים שהקישוטים כבר בפנים. כמו שיש קולה עם הלימון כבר בפנים, יש בדים עם הקישוטים בפנים. יופי, אמרת לו, ברוך השם, כמה זה עולה? אומר, יש מבצע, מבצע לסוכות. מבצע, חשבתי מבצע לפסח, מה אפשר לחשוב? מבצע לסוכות. במקום 3,000, 2,000 שקל. מבצע לסוכות, ברוך השם, אמרת לו, לא, אני אחכה לפסח, אמרתי לו, בעזרת השם. בפסח נקנה את זה במבצע יותר טוב. מה אתה מדבר בחייך? מה, 2,000 שקל, 4 דפנות? מה אתה מדבר? זה לא שיש סוכה, זה לא יש סוכה גם בלי זה. אבל לקשט את זה, הוא פשוט האצלן הזה, לא רצה לשים, הוא מצא לי פתרון של 2,000 שקל, אמרת לו, קח 200 שקל תדביק, ואל תרבבל את המוח, בקיצור. לא, סוכה, מצווה קלה, אין בה חיסרון כיס. אבל מה, ברוך השם, שאתה תשמע, 50 שנה לא הבנתי מה זה, אין בה חיסרון כיס. שנה אחת, ברוך השם, הבנתי מה זה. כמו שיש מושב בן זכאי, יש עוד כמה מושבים. אתמול בבוקר ראיתי מושב ברכיה. ברכיה בקריית גת שם, על יד אשקלון. ברוך השם. אנחנו חושבים שאתם סולו? יש גם בברכיה, ברוך השם. שנה אחת מתקשר אליי רב אחד מיישוב בצפון. שלום, אני יכול להזמין אותך לדרשה? אמרתי, למה לא? כל זמן שזה בארץ ישראל, חיובי. איפה זה? ליד קריית שמונה. קריית שמונה, שאלתי, יש לכם מסוק? לא, אין להם מסוק, צריך לבוא לבד. טוב, ברוך השם, מתי הדרשה? אומר לי, 8:30 בבוקר. 8:30 בבוקר? אני אומר לו, יש אנשים? יש אנשים. בית הכנסת מלא עד אפס מקום. עד אפס מקום. אמרת, אתה מדבר ברצינות? 8:30 בבוקר? הוא אומר, כן, 8:30 בבוקר, מה אתה חושב, אני עוזר? אני אומר לך, 8:30 בבוקר, אל תאחר, אומר, תאחר, אין אנשים. 8:30, אתה גמר התפילה, ממשיכים מיד שיעור. הפלא מופלא. תפילה ב-7, גומרים 8:30, שיעור ה-9:30, 9:30 הרב משחרר אותם. רב ככה, במלוא התוקף, במלוא העוז, לא האמנתי למראה, באמת חשבתי בהתחלה עובד עליי, אמרתי, גם אם אני בא ויש 10 אנשים, גם טוב. לא נורא, איך אמר פעם החזון איש, פעם בא אליו לשאול יהודי אחד, הרב יורד בחוץ מבול, ללכת לרמת גן, יש לו צריך למסור שיעור ברמת גן. אמר לחזון איש, מה השאלה? אומר הרב, אני לא יודע, כזה מבול, אני לא יודע אם יבואו אנשים. ואני הולך ברגל חצי שעה, וכזה גשם ומטריה, ולבוא כולי רטוב. אז אומר החזון איש, יכול להיות שאף אחד לא יבוא? אומר לו, אחד בטוח יבוא. מי יבוא? אז אומר, בית כנסת נמצא בקומת קרקע של בניין, הגבאי גר באותו בניין, הוא לא צריך לצאת החוצה. אז הוא הראשון, הוא ודאי יבוא. אומר לחזוני, שאני לא מבין, אמבולנס מגיע רק לפיגוע רב נפגעים? הוא אומר, אמבולנס מגיע גם לפנות אחד. אומר, מה? אתה בא ללמד אחד. אומר, מה זה אמבולנס? מה זה משנה? לא, אמרתי, טוב, ניסע לקריית שמונה. יצאתי 5:15 מהבית, הגעתי ב-6:50, נכנסתי לבית הכנסת 6:50, מה אני אגיד לכם, בכנסת מפוצץ.
מלא אנשים, כבר פתח אליהו ונערים ואנשים, מחי תענוג. קיצור, התפללתי ברוך השם יחד עם הציבור, ספרדי, מילה במילה, תענוג, ברוך השם. הגיעה חזרת השעת, אנחנו נוהגים לברך על ארבע מילים בסוכה. אז אני שואל את הגבאי, נו, או, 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 איפה יש פה סוכה? אז הוא אומר לי, נו, או, או, או. אתה יוצא החוצה, פה, יופי. לקחתי ארבעת המינים ויצאתי החוצה כדי לברך בסוכה. אני חוזר בחזרה, אין סוכה. אין סוכה. חוזר בחזרה בפנים. הוא שואל אותי, נו, או, הוא אומר, או. אין סוכה, גנבו אותה. אין. הוא אומר לי, נו, או, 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 או. הוא אומר, נו, או, או, או. הייתי שם, אין, מה? אין לי שלא. הוא אומר, נו, או, או. בוא איתי. מוציא אותי החוצה, מחוץ לזה, בקיצור, יש סוכה. רק אני העיוור, לא ראיתי. מה יש סוכה? יש בחוץ קרטון של מקרר. אחד קנה מקרר וסטינגהאוס. הלך אחד, חתך לו דופן, נשאר שלוש דפנות של מקרר, שמו למעלה ארבע תקלים, אתה נכנס בפנים כמו טלפון ציבורי, מברך יוצא החוצה. אמרת לו, שמע, חבל שאין לי מצלמה. למה? אמרת לו, 50 שנה אני לא מבין מה פירוש הדבר סוכה שאין בה חיסרון כיס. עכשיו אני רואה שמישהו קנה מקרר, היה לו חיסרון כיס, ואנחנו ראשי בתוך, או בלי חיסרון כיס, מה עלה לך? יש לך תקלים, יש לך בחצר. שמת למעלה, ממש אין חיסרון כיס, אמרתי, לכן אין בזה חיסרון כיס, רק קנות מקרר, ויש לך סוכה בסייעתא דשמיא. נו, ברוך השם. רבותיי, הקדוש ברוך אומר, מצווה קלה יש לי בסוכה, שמע, לכו תקיימו את המצווה הזאת. בכלל כל אחד הולך ועושה את הסוכה בראש גגו. שואל רב חזקאל מקוברין, למה עושה את זה בראש גגו? למה לא בחצר? שלא יבואו אורחים, הוא אומר. אם זה בחצר, תמיד נכנס מישהו. שומע אותך שר שירים, אומר, אוי, יעקב, אתה בסוכה? אומר, היום הוא שפיזין שלי, אני אהרון. אני יכול להיכנס? הוא נכנס, נשאר עד הוא שפיזין של דוד. נשמע, מה שבטוח, אל תבוא, אומר. שער, לכן הוא הולך למעלה לגג, אומר, לגג, אף אחד לא בא. לטפס למעלה לבוידם, אף אחד לא בא, הוא לא יודע אם שרים מהסוכה הזאת או מהסוכה הזאת, הוא לא עולה למעלה. כל אחד הולך ועושה סוכה בראש גגו, והקדוש ברוך הוא מגדיר עליהם חמה כי בתקופת תמוז, ואז מה קורה? נותנים ביתה לסוכה. אמרתי לעצמי, אם נותנים ביתה לסוכה, למה להכניס אותם לסוכה? מי שנותן ביתה לסוכה, נכניס אותו לסוכה שלי? דוד המלך אומר את הגמרא בסוף מסכת ברכות, והמלך דוד זקן בא בימים ויחסו בבגדים ולא יחם לו. למה לא יחם לו? הוא חתך את הכנף של הבגד של שאול, אז לכן בז לדבר יחבל לו, אומר, אם אתה מבזה דבר, זה לא מעניין אותך. מה יכניס לך לסוכה? אם אתה נותן ביתה לסוכה, יכניס לך לסוכה? בשום פנים באופן לא. לכן לא מכניסים אותה לסוכה. תשובה מאוד פשוטה. רבותיי, אומרים לנו חז"ל, סוכה! זו המצווה הנפלאה שהקדוש ברוך הוא נתן אותה, ולכן סוכה, אומרים לנו חז"ל, המעלה הגדולה שהסוכה היא מצווה קלה. וכותב הספר שנקרא תורת חיים, רבי חיים שור, שהמצווה של סוכה כוללת את כל המצוות כולם. ולכן הקדוש ברוך הוא נתן להם דווקא את המצווה הזאת, למרות שיש עוד מצוות קלות, לשלח את היונה, זה גם מצווה קלה, שילוח הקן, גם לא עולה כסף. אבל זה לא מצווה שכוללת את כל התרי"ג מצוות. חיפשו מצווה שכוללת, סוכה כוללת את כל המצוות כולם. טוב, רבותיי, ישנו ספר נפלא, הספר הזה נקרא שם משמואל, אחד מגדולי האדמו"רים, האדמו"ר מסוכות שוב. במאמרים שלו על חג הסוכות הוא שואל שאלה מאוד יפה. הגמרא במסכת סוכה בדפתת אומרת שאסור להשתמש בסוכה גזולה. אחד שגנב דפנות, אחד שגנב סכך, אסור לשבת בסוכה הזאת. שנאמר חג סוכות תעשה לך, לך משלך ולא גזול. כך אומרת הגמרא. שואל הספר שם משמואל, למה אתה צריך לימוד מיוחד שאסור להשתמש בסוכה גזולה? לא צריך לימוד מיוחד לזה. למה? כל דבר זה מצווה בא בעבירה. למה אתה צריך לימוד מיוחד על זה? כך שואל הספר שם משמואל. שאלה אחרת הוא שואל, שנה אחרת הוא שואל, מה זה המצווה המיוחדת שיש לנו ושמחת בחגיך? מה יש בשמחה הזאת? אומר השם משמואל, אתה יודע מה זה סוכה? סוכה זה בית מקדש. סוכה זה בית מקדש. מאיפה אני יודע שסוכה זה בית מקדש? כי אנחנו אשכנזים אומרים 50 יום לדוד השם אורי ואישי. אורי זה ראש השנה וישעי זה יום הכיפורים, כי יצפנני בסוכות, זה חג הסוכות, אומר רש"י במקום בתהילים מזמור כ"ז, יצפנני בסוכות זה בית המקדש, סוכה זה בית המקדש. הרחמן הוא יקים לנו את סוכת דוד הנופלת, סוכת דוד הנופלת זה בית המקדש. פירוש הדבר שהסוכה כמוה כבית מקדש, ויהי בשלם סוכו ומעונתו בציון. אומר התרגום, ויהי בשלם זה ירושלים, סוכו זה בית המקדש.
ומעונתו בציון. פירוש הדבר שסוכה זה בית המקדש. אומר השם משמואל, תבין שברגע שאתה נכנס לסוכה, אתה נכנס לבית המקדש. והיות ואתה נכנס לבית המקדש, כתוב בזוהר שבשעה שהקדוש ברוך הוא ציווה להביא תרומות למלאכת המשכן, עמד השטן והמתין שמא יביאו משהו גזול לתוך המשכן. באותו רגע שהיה שקל אחד גזול, לא הקדוש ברוך הוא היה משרה את שכינתו בבית המקדש, במשכן. לא היה משרה את שכינתו במשכן. למה? הקדוש ברוך הוא לא משרה את שכינתו בתוך גזל. רבותיי, ידוע לכולם, אנחנו בעזרת השם עוד שבועיים נקרא פרשת נוח. הקדוש ברוך הוא לא נתן לנוח לקנות ארזים. אתם יודעים שהקדוש ברוך הוא לא נתן לקנות ארזים? למה הוא לקח לו לבנות את הסוכה 120 שנה? למה את הטבע? למה הוא לקח לו לבנות את הטבע 120 שנה? מה? החזרו בתשובה זה אופציה מספר אחת. אופציה מספר שתיים שאומר המדרש, עוד סיבה. הוא אמר לו, אתה מגדל עצים, אתה לא קונה מאחמד אצלים בנגריה. אתה לא קונה, אתה מגדל לבד עצים, למה? כי העצים האלה עבדו בהם עבודה זרה והם גנובים, כי כולם היו שם גנבים, כי מלא הארץ חמאס בפניהם. אומר, אני לא רוצה שום קשר לגזל. אתה קונה שתילים, אתה מגדל אותם ומשקה אותם עם המטרה. נוח עומד שם כל בוקר משקה את הרזים. שאלו אותו אנשים, נוח, מה זה, אתה נהיית הגנן לעת מצוא? היית רבון עד עכשיו, מה פתאום נהיית הגנן לעת מצוא? מה קרה? אומר, לא, אני בונה הרזים ובעזרת השם אני בונה מזה טבע. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא משרה את שכינתו במקום שיש גזל. לכן התורה פותחת את פרשת הקורבנות חומש ויקרא, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. אומר רש"י, למה כתוב אדם? מה אדם הראשון לא לקח מן הגזל, אף אתם לא תביאו מן הגזל. כי הקדוש ברוך הוא שונא גזל בעולה, הוא לא רוצה שתביא לו משהו בגזל. רבותיי, הרבה אנשים תורמים הרבה כסף לבית הכנסת, חוב הכסף זה גנוב. תרום הכסף. הם אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אני אצליח בעסקה הזאת, חצי לך, חצי לי. הוא הולך לעשות קומבינות. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תביא לי תרומות כאלה, לא רוצה תרומות. אומר הספר שם משמואל, הוא מעתיק זוהר. ישב השטן והמתין, שמא יביאו כסף גנוב, הוא לא ישרה את שכינתו שמה. אומר רבי דוד אזולאי, לכן פרשת תרומה באה אחרי פרשת משפטים. איך צריך להיות הסדר? פרשת משפטים, אחרי זה פרשת כי תישא חטא העגל, ואחרי זה צריך להיות פרשת תרומה תצווה, לא? אחרי, מתי? ויקל משה מתי היה? אחרי שחזרו, אחרי 80 יום. אז למה אתה מביא לי פרשת תרומה אחרי זה? אומר רבי דוד אזולאי, אתה יודע למה? ללמד אותך שהקדוש ברוך הוא לא לוקח תרומות, רק תרומות שעברו מסננת של משפטים. פירוש הדבר שזה עבר את כל התהליך הזה של בדיקה, שחס וחלילה לא יעבור משהו של גזל, כי יהיה משהו של גזל, זה לא יחזיק מעמד. גזל לא יחזיק מעמד. רבותיי, אם ככה, הקדוש ברוך הוא לא מרשה לקחת שום דבר של הגזל. אומר השם משמואל, היות והסוכה יש לדין של בית המקדש, לכן יש לימוד מיוחד חוץ מהעניין הזה של מצווה בעבירה. חוץ ממצווה בעבירה יש כאן דבר נוסף, והוא שמה? שלא תביא לי דבר אחד מן הגזל, כי הסוכה כמוה כבית המקדש. רבותיי, תשימו לב, בכל יום שגומר ברכת המזון, מה אומר הרחמן? הוא יקים לנו סוכת דוד הנופלת. למה אתה לא אומר את זה בפסח? למה אתה לא אומר את זה בפסח? מה רע להגיד זה בפסח? תבקש את בית המקדש. אומר השם ישמוע, אתה יודע למה? כי חג הסוכות הוא זמן מסוגל לבניית בית המקדש. אתם יודעים מי אומר את זה עוד? בא להילולה של היום, הגאון מבינה, תפתחו אבן שלמה בפרק י' א'. אומר הגאון מבינה, בחג הסוכות ייבנה הבית השלישי, כך אומר הגאון מבינה. פירוש דבר שבחג הזה עוד יש לנו אופציה. בעזרת השם יום ראשון או שנה רבה, יום שישי כבר לא ייבנה, אבל בכל אופן יום ראשון על הבוקר יכול לרדת בית המקדש שעלה מן השמיים, ובעזרת השם נוכל לשים עצי ערבה מסביב לבית מסביב למזבח, ונגיד יופי לך מזבח, יופי לך מזבח, כי זה ירד שלם ובנוי. ולכן נגיע לפית כתב היום שבו חביתת הערבה. אני רוצה לסיים רק ברעיון נפלא בעזר השם. פית כתב, המוסרים פתקים לשלוחים, אמר לי הרב טויסיק, שמעתי פעם את השם של הרב אהרון טויסיק שליטה, הוא כבר היה פה כמה פעמים, הרבה פעמים. רב אהרון טויסיק שאל שאלה מאוד יפה, הוא אומר, למה שמים תפוח בדבש בראש השנה? למה צריך תפוח בדבש? תשים תמר, תמר בדבש שלא נמצא בפנים, נכון? לא ככה? למה צריך להביא תפוח, וכתוב בחז"ל לקחת תפוח מתוק ולשים על הדבש, תגיד שיש שנה, עזוב אותך, קח תפוח, קח תמר מג'ול גדולים כאלה 50 שקל קילו, יש בפתוחות מה שאתה רוצה. אתה אומר, אחד אומר, שמע, אבל כבר אמרת על תמר איתם הוא שוננו, אז מה, תיקח עכשיו גם תמר? לא, אז מה קרה? תוכל שני תמרים. אחד איתם הוא שוננו, ואחד לשנה טובה ומתוקה. למה צריך תפוח ולשים אותו בדבש? הוא אמר, תשובה יפהפיה. תפוח, הוא אומר, כנסת ישראל המשלה לתפוח, נכון? תחת התפוח אורתיך, הגמרא בסרט שבת דף פיחד. התפוח הוא יפה כל מה שהוא שלם.
שלם, יש לך תפוח, הוא יפה. פתחת אותו לחצי, או שאתה גומר את כולו ולא נשאר מנו זכר. אם אתה לא מסוגל לאכול, אתה אוכל רק חצי, מה קורה לחצי? נהיה שחור, נהיה שחור. עד איך אתה משמר אותו? אני יש מקרר, אתה שם במקרר. מה אתה עושה אם אין מקרר? יש רק אופציה אחת לשמור עליו כדי שלא יהיה שחור. אם אתה מורח עליו דבש. בדוק הוא מנוסה. שים עליו קצת דבש, הוא נשמר בצבע, לא נהיה שחור. אומר הרב טויסיג, רעיון נפלא ביותר. אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו תפוח. התפוח היפה עד שאתה לא פותח אותו. כשאתה פותח את התיק שלנו, המצב הוא לא טוב. לפעמים תמצא בתוכו הרבה שחור ותולעים, לא מי יודע מה. אז מה האופציה? לא לפתוח את התיק. זה אופציה. לשמור את התפוח שלם. אבל מגיע ראש השנה, פותחים את התיק, אין מה לעשות. ואז מה תראה? שזה שחור! מה אומרים לקדוש ברוך הוא? אתה יודע למה זה שחור? כי לא נתת לנו מספיק דבש. אם תהיה לנו שנה מתוקה כדבש, מבטיחים לך שנהיה כל הזמן לבנים, לא נשחיר. או לפרנסה והקשיים שיש לנו מונעים מאיתנו להיות מתוקים ולא להיות שחורים. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו פית כתבה, שנה של תפוח בדבש, שנה של מילוי כל משאלות הלב לטובה, בבריאות, בפרנסה, בנחת מהילדים, בשידוכים, בפקידת הכרות. הקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ליבנו טובה במהרה בימינו, אמן ואמן. מוכנה בן הקשיא אומר רצה, כדור ברוך הוא זכות ישראל לפגע בעלם תורה, מצוות שנאמר, עדינו יחופץ למען צדקו, עדי תורה ויאדיר. Amen.